שאלות נפוצות ששואלים אותי על סרט הזוועות של החמאס. מאז שאלתי שצפיתי בסרט הזוועות, אתם מאוד סקרנים ושואלים המון שאלות, וזה טבעי. גם אני הייתי מאוד סקרנית לפני שצפיתי בסרט הזה. ידעתי שזה יהיה סרט קשה ומזעזע, אבל מאוד עניין אותי לראות מה יהיה שם. יש אנשים שרוצים לראות את הסרט, יש אנשים שלא רוצים לראות את הסרט, יש אנשים שרוצים שכל העולם יראה, יש אנשים שלא. ויש המון המון שאלות בצורה מאוד טבעית, אז החלטתי שאני רוצה לענות על השאלות הכי נפוצות שאתם שולחים לי. אני מקבלת באמת המון המון הודעות ואני לצערי לא מצליחה לענות לכולם, אז אני עושה את הסרטון הזה בצורה מרוכזת. אז השאלה הראשונה שהמון מכם שואלים אותי כל הזמן, זה למה לא מפיצים את הסרט הזה לעולם? למה לא כולם רואים את הסרט הזה? אז יש כמה סיבות. הסיבה הראשונה זה שאם יפיצו את זה בצורה חופשית, כל אחד יוכל לראות את הסרט. ומה קורה בסיטואציה כזאת? ילדים יוכלו לצפות בסרט, נוער יוכלו לצפות בסרט, אנשים שלא מוכנים לראות את הדבר הזה, אנשים שקשה להם לראות את הדבר הזה ולא באמת רוצים, וזה יכול באמת מאוד לצלק אותם. הסיבה השנייה זה שיש בסרט הזה המון התעללות בגופות ובאנשים חיים, ויש משפחות לגופות האלה ולאנשים האלה, והרבה מאוד אנשים, אני מניחה, לא רוצים שיראו ככה את הילדים שלהם, את המשפחה שלהם, את החברים שלהם. אז הם מנסים לשמור את זה כמה שיותר סגור ולכבד את המשפחות. אני גם אישית יודעת שיש סרטונים שאני נתקלתי בהם ברשת שהם לא קיימים בסרט. כמובן יש גם המון דברים בסרט שלא קיימים ברשת, אבל היו דברים שראיתי ברשת שלא קיימים בסרט, כנראה כי המשפחות לא אישרו. אז באמת דובר צהל, שהם אלה שמארגנים את ההקרנות ואת הסרט עצמו, אז הם מאוד מכבדים את המשפחות ואת הבקשות שלהם. יש גם הרבה מאוד סרטונים, שמעתי שהם קיימים אבל הם לא נמצאים בסרט, כנראה גם בגלל שאין אישור מהמשפחה. והסיבה השלישית שלא רוצים להפיץ את הסרט הזה לעולם בצורה חופשית, זה שמפחדים שאלף יקחו את הסרטונים האלה ויעשו מזה משהו שמח. אנשים נוראים כמו החמאס, שהם ייקחו את הסרטונים האלה ויחגגו עליהם ויראו את זה בתור משהו טוב, וגם כדי לא לתת רעיונות, שזה נורא והיום מה שאני הולכת להגיד עכשיו, אבל כדי לא לתת רעיונות למחבלים הבאים מה לעשות, כי באמת הדברים שהם עשו בסרטון הם סופר ברוטליים, הם סופר קשים, זה דברים שמעולם לא נעשו לדעתי בצורה כזאת בשום מקום. אני לא יודעת אם זה עובדה מה שאני אומרת עכשיו, אבל לדעתי זה המצב. אז זה הסיבות שלא מפרסמים את זה לעולם. אני כן יכולה להגיד לכם משהו שסיפרו לנו בהקרנה, זה שהם רצו להראות את זה בטיים סקוואר, שזה מקום ענק, עם מסכי ענק. הם רצו להראות 2 דקות מתוך הסרט בטיים סקוואר, כדי שכל מי שעובר שם לא תהיה לו ברירה, והוא יהיה חייב לצפות, ובסופו של דבר הדבר הזה לא אושר. הם ניסו לעשות את זה, אבל זה לא אושר, בגלל שאמרו, אם הורים עוברים שם עם הילדים שלהם, אז אי אפשר שהילדים פשוט יראו את הזוועות האלה ואת המוות ואת הרצח הזה בצורה כזאת. אז אפשר להבין את הדבר הזה. אבל אני רוצה להמשיך לשאלה הנפוצה השנייה שאתם שואלים. האם אני חושבת שכל העולם צריך לראות את זה? האם אני חושבת שצריך להפיץ את זה לדעתי? אז אני מאוד מבינה את הדבר הזה שמדובר בתכנים שהם מצלקים ושלא כל אחד יכול לראות, וגם המון אנשים שולחים לי בתגובות שהם לא מבינים איך הייתי מסוגלת לראות את זה ו... שמפחדים עליי ואיך את מתמודדת עם זה. אז אני חושבת שכל אחד מתמודד עם דברים אחרת, ואני חושבת שאלף אנשים יכולים לדעת יחסית אם הם יוכלו להתמודד עם זה בצורה פחות או יותר, או אם לא, למרות שאני מאוד מאוד פחדתי וחששתי, אבל אני מבינה את הדבר הזה שלא רוצים להפיץ לכולם. מצד שני, אני חושבת שכמה שיותר אנשים צריכים לראות את זה, אבל לא במדינה שלנו. אני חושבת שבחול אנחנו צריכים לנסות להפיץ את זה לכמה שיותר אנשים חשובים, לאום, למפורסמים בחול, לבלוגרים בחול, לכל בן אדם שיש לו השפעה, לכל בן אדם שהוא במאי, שהוא מפיק, אנשים שיש מאחוריהם איזשהו גב ושהם יכולים לדבר בשמנו. אנחנו באמת צריכים כל אחד, וכדי לשכנע אנשים שזו האמת, כי הרבה מאוד אנשים לא מאמינים לנו, אני חושבת שבחול צריך להראות את זה לכמה שיותר, בארץ אני לא חושבת. בואו נמשיך לשאלה הבאה. השאלה הבאה שהרבה מכם שאלתם אותי, זה למה לפעמים אומרים שהסרט הוא 44 דקות, למה לפעמים אומרים 47 דקות, סרט הזוועות של 45 דקות, כל פעם אומרים משהו אחר, והרבה מאוד אנשים מבולבלים ולא יודעים אם מדובר באותו סרט. אז קודם כל מדובר באותו הסרט, ובאמת הזמנים משתנים. כשאני הלכתי לראות את ההקרנה, אורך ההקרנה היה 44 דקות ו-25 שניות.
ההקרנה שהייתה לפני כן לעיתונאים הזרים הייתה 25 שניות פחות, היא הייתה רק 44 דקות. למה? כי דובר צהל בעצם אוספים עוד ועוד חומרים ומקבלים עוד אישורים על חומרים שיש אצלם, וכל פעם שהם משיגים עוד משהו ממצלמה, מטלפון, הם מוסיפים בעצם לסרט. אז ככל שאנשים רואים את הסרט מאוחר יותר, מתווספים עוד ועוד מקרים. אני יכולה גם להגיד לכם שכשאני צפיתי בסרט, הסרט עצמו, כל 44 דקות ו-25 שניות, דיבר על 138 קורבנות. במהלך כל הסרט אנחנו ראינו 138 אנשים שנרצחו, שזה פחות מעשירית מכמות הנרצחים. אני מזכירה לכם שכמות הנרצחים הייתה 1400 פחות או יותר, כאילו אומרים 1400 במדויק, אני לא יודעת אם זה באמת מדויק, אבל 138 זה פחות מעשירית ממה שבאמת היה שם. אז באמת, ככל שהם מוצאים עוד ועוד סיפורים וסרטונים, אז הם מכניסים את זה לסרט. שאלה נוספת שהמון מכם כל הזמן שואלים אותי, מאיפה החומרים של הסרט הגיעו לשם? אז יש כל מיני דרכים שבהם אספו, קודם כל ממצלמות של רחובות, דבר שני ממצלמות של בתים, יש סרטונים ספציפיים שרואים ממש בתוך הבית את מה שקורה ממצלמות של תוך הבית, גם ממצלמות הגוף של המחבלים, חלק מהמחבלים שנתפסו לקחו את מצלמות הגוף שלהם, חלק מהמחבלים שנרצחו, שהצבא שלנו והמשטרה שלנו הרגו אותם, אז גם אספו את הגופרואים שהיו עליהם ואספו את החומרים. יש גם דברים מפלאפונים, גם פלאפונים של החמאס, שהחמאס צילמו אצלם בפלאפון, וגם יש דברים מפלאפונים של קורבנות. יש אנשים שצילמו בעצמם את עצמם לפני שקרה משהו, זאת אומרת, דיברו למצלמה או בחו וצילמו, או צילמו משהו מסביבם ורואים גם את הדברים האלה בסרט. או יש גם מחבלים שלקחו את הטלפונים של הקורבנות וצילמו בטלפון של הקורבן. אני יודעת שזה נשמע מזעזע, אבל שלחו את זה לכל מיני אנשים מהמשפחה, או העלו את זה לרשתות החברתיות שלהם. פשוט מזעזע. אז באמת הם אספו מהמון המון המון מהדברים האלה. שאלה נוספת שגם שאלתם לגביי, זה למה אני צפיתי בסרט הזוועות. אז אני רוצה להסביר לכם שבהקרנה שאני הייתי בה, היו כמה הקרנות שהיו לעיתונאים זרים, ובהקרנה שאני הייתי בה, בעצם היו אנשים שהם יוצרי תוכן ברשת, שלא כל מי שרצה יכל לבוא. יש לי כמה חברים מהרשת שהם גם עם עוקבים ועם חשיפה, והם רצו לבוא ולא אישרו להם את זה. אני לא יודעת בדיוק את הקריטריונים. שמעתי שמועה, אני לא יודעת אם היא נכונה, שהם עשו עלינו סוג של בדיקה ובדקו מי לדעתם יוכל להתמודד עם זה בצורה יחסית נורמטיבית, ומי לדעתם עדיף שלא יראה את הסרט הזה. אבל מה שאני כן חושבת זה שהם בעצם בחרו אנשים שהם עושים הסברה ברשת מאז שהמלחמה התחילה על המלחמה. אני יכולה להגיד אישית שאני מהיום הראשון פשוט זנחתי את כל התוכן הרגיל שהייתי עושה, זנחתי את כל הדברים שהיה לי לערוך ולעשות, ופשוט אמרתי, אין, אני עכשיו יוצרת תוכן על המצב. בהתחלה זה התחיל מלעשות תוכן בעברית, כדי לחזק את האנשים שצופים, וכדי לעשות סרטונים ככה של התנדבויות ומורל והכל. היו גם סרטונים שהראיתי שהייתי במצבים מאוד מאוד קשים, כי רציתי גם להראות שזה בסדר לפקוט, וזה בסדר להיות בדיכאון, וזה בסדר להרגיש הכי רע שאפשר. ואחרי שיצאתי מהימים הראשונים, שהימים הראשונים היו מזעזעים, לא הצלחתי לישון, היו לי סיוטים, ראיתי כל היום סרטונים וזה עשה לי ממש רע, אחר כך פשוט אמרתי, אני לוקחת את הכוח שיש לי, אני לוקחת את זה שאני יודעת שפות, אני יודעת אנגלית ואני יודעת רוסית, ואני הולכת לעשות סרטוני הסברה. והתחלתי באמת לעשות סרטוני הסברה. ואני מניחה שגם זה קריטריון שהם ראו, שאני יודעת עוד שפות, ואני יכולה לייצר סרטונים בעוד שפות. למשל באנגלית, אני רואה שיש המון אנשים שעושים הסברה באנגלית, אבל ברוסית, אני לא חושבת שראיתי, כאילו, תקנו אותי אם אני טועה, אבל בקושי ראיתי סרטוני הסברה ברוסית, וזה נורא חשוב לעשות סרטוני הסברה עכשיו, בכל שפה שקיימת. ברוסיה, המון אנשים לא יודעים את האמת, המון אנשים לא אוהבים אותנו, המון אנשים נגדנו, המון אנשים בעד עזה ובעד החמאס, ואנחנו צריכים לנסות לדבר כמה שיותר. אז אני מניחה שהם בחרו גם יוצרי תוכן שהם יודעים שפות נוספות. אני יכולה להגיד לכם שהיו איתי בהקרנה לא הרבה יוצרי תוכן. היה את נטלי דדון, היה את רני רב שהוא בעלים של משרד פרסום, היה את טל גלבוע שהבנתי שגם קרוב משפחה של החטוף, היה את דני בולר, שהוא עושה סרטוני הסברה מדהימים בטיק טוק, והיו עוד כמה יחידים, באמת, היינו קבוצה
סופר מצומצמת. עשו לנו גם הכנה לפני שנכנסנו, אמרו לנו קצת מה אתם הולכים לראות, שאלו אותנו אם אנחנו בסדר, דיברו איתנו אחרי שיצאנו. שאלה הבאה זה איך גורמים לזה לא להיות מופץ. אז קודם כל הם שומרים את זה בהקרנות סופר סודיות, הם קוראים לאנשים ספציפיים ומאשרים את אותם האנשים גם כשאנחנו נכנסים לשם, צפינו בזה במשרד החוץ, גם כשאתה נכנס, לוקחים לך תעודת זהות, כאילו בודקים אותך, אתה עובר בדיקה, ובכניסה לאולם אסור להכניס טלפון, אסור לצלם, אסור שום דבר, כאילו אני נורא רציתי להכניס טלפון ולצלם את התגובה שלי, רציתי לצלם את הפנים שלי, ואמרתי אם אסור לצלם את המסך אולי אני אצליח לצלם את הפנים שלי ולהראות כאילו קצת את הכאב שהרגשתי תוך כדי הצפייה או את השוק או את האלם, אבל באמת שאסור לצלם שם שום דבר. הכנסנו את הטלפונים לתוך כוורת, שום דבר לא מופץ, ובאמת הסבירו לנו שהם ישמחו שנדבר על הסרט, שהם ישמחו שנדבר על הדברים שהיו שם, שהם ישמחו שנפיץ את זה כמה שאפשר בעזרת המילים שלנו, וכמובן שמאז זה מה שאני עושה בכל הרשתות החברתיות שלי, בין היתר על הסרט או בכללי על כל הסיטואציה, אני מעלה גם ליוטיוב, גם לטיק טוק, גם לאינסטגרם, באמת משתדלת לעלות כל יום, אני עושה סרטוני הסברה כל יום. טוב, מה עוד שאלתם אותי? שאלה נוספת שהרבה מכם שאלו זה לגבי ההקרנה של סרט הזוועות שהייתה בהוליווד, שגל גדות ארגנה, למה גל גדות לא הגיע? אז גל גדות לא הגיע, והרבה מאוד אנשים כעסו עליה על זה, ואני כאן להגיד, אתם ממש לא צריכים לחוס על גל, היא עזרה לארגן את כל הדבר הזה, היא עשתה מעשה מדהים וחשוב, ופשוט מטעמים ביטחוניים אמרו לגל שאם היא תגיע זה לא יעשה טוב, כי גם אנשים צריכים לראות את זה בצורה הכי ניטרלית שיש, בלי שיהיה שם את הבן אדם שבא והוא 100% פרו-ישראלי, אנשים צריכים להגיע לשם ולהחליט לבד מה הם הולכים להרגיש ולראות, וגם מבחינה ביטחונית אמרו שמסוכן שהיא תגיע, ובאמת מה שקרה זה כשהיה את ההקרנה הזאת המון המון אנשים מפגינים פרו-פלסטינאים היו בחוץ ועשו שם בלגן ופרעות, והיה באמת באמת בלגן וגל לא הגיע. כל האנשים שכעסו על גל, חשוב שתבינו שהיא עשתה המון בהקרנה הזאת, ואני גם יודעת שהולכים לעשות הקרנות נוספות בקרוב. לגבי למה לא הגיעו לשם מפורסמים, המון המון מפורסמים קיבלו איומים על הדבר הזה, זאת אומרת לא פרסמו מלכתחילה מי המפורסמים שגל הזמינה, כי אמרו שאם יפרסמו את זה אנשים יאיימו עליהם ויגידו להם שאם אתם מגיעים אנחנו נבטל אתכם, אנחנו לא נתמוך בכם, אנחנו לא נראה דברים שלכם יותר, וזה דברים שמאוד מאוד מפחידים את האנשים בהוליווד, במיוחד אנשים שהם לא יהודים והם כן רוצים לתמוך אבל הם מפחדים, כי הרוב הוא פרו-פלסטיני, הרוב הוא שונא אותנו לצערנו, אנחנו עובדים עכשיו על לשנות את זה וצריכים לעבוד על לשנות את זה, אבל המון המון אנשים פחדו ללכת לראות את הסרט הזה, אז שמרו את השם שלהם בסוד. אני מניחה שיש אנשים שגילו מי האנשים ובאמת איימו עליהם והם לא הגיעו. מאז היו כבר כמה הקרנות שככה שחקנים, בעיקר יהודים, כן הגיעו לראות את הדבר הזה, ואני מקווה שעוד ועוד ועוד יראו בקרוב. ראיתי גם שאלות ששואלים אותי על זה שיש סרט נוסף. אז כן, זה נכון, יש סרט נוסף שהוא לא סרט הזוועות. זה סרט שהבנתי שהוא טרי, אפשר להגיד, שהוציאו אותו לתקשורת רק לפני כמה ימים. אני צפיתי בריאיון של עיתונאי זר שצפה בסרט הזה. הסרט הזה מכיל עדויות שקשורים למקרים מיניים, מקרי אונס, תקיפות מיניות, שבעצם לא רואים בסרט הזה את האקט עצמו ואת התקיפות, אלא בעצם שומעים עדויות של אנשים שהיו במסיבה, של אנשים שהיו בעוטף וראו בעיניים שלהם, עדויות של אנשים שהיו שם וראו דברים, וגם עדויות של אנשים, בעיקר נשים, שעברו את זה ושרדו, ובעצם שומעים את זה. זה עדויות ששומעים, אולי גם רואים, בזה אישית אני לא צפיתי, אבל כן ראיתי ראיון של עיתונאי מחול, שהקרינו את הסרט הזה לעיתונאים מחול, והוא אמר דברים מזעזעים, אני לא אפרט כאן בסרטון הזה, כי הסרטון הזה לא נועד להיות סרטון שמדבר על דברים ספציפיים, אלא נועד לדבר בכללי על שאלות נפוצות על הסרט ועל דברים מסביבו. אני אסיים בשאלה שהיא יותר אישית, בגלל שאני שיתפתי סרטון שבו סיפרתי לכם איך הרגשתי מבחינה אישית
כשיצאתי מהסרט, אז הרבה מכם דאגתם לי שקודם כל זה מרגש בטירוף. הרבה מכם כתבתם לי שאתם מקווים שאני בסדר, ושאולי צילקתי לעצמי את הנשמה, ושללכת לפסיכולוג ולעשות את הדברים האלה. אז קודם כל אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לטפל בנפש, וגם אני יוצא לי לדבר עם אנשים שצפו בסרט או צפו בסרטונים בטלגרם, ויוצא לי לנהל איתם שיחות מאוד מאוד חשובות על זה שצריך לדבר, צריך לתת לנפש שלנו לפרוק את מה שהיא מרגישה אחרי הדברים הנוראיים האלה שראינו. אז קודם כל תודה רבה לכולכם על הדאגה, ואני רוצה שתדעו ש אני באמת, כאילו, זה נורא להגיד, כאילו, בא לי להגיד, אני בסדר, אני לא יודעת אם אני, זה נורא להגיד, אני בסדר, אני לא בסדר, אבל אני יודעת שהמצב הזה עכשיו, אנחנו צריכים לדבר עליו, אנחנו צריכים להפיץ אותו, וזה מה שחשוב כרגע, אוקיי? אז לכל מי ששואל אם יש לי סיוטים, אם משהו בחיים שלי השתנה מאז שראיתי את הסרט, אז אני יכולה להגיד לכם שדווקא בינתיים לפחות קרה סיטואציה הפוכה. עד שראיתי את הסרט, הייתי רואה סרטונים בטלגרם, בוכת החיים שלי, לא מצליחה להסתכל, מרגישה רע, לא מצליחה לקום מהמיטה, לא מצליחה לעשות שום דבר הכי קטן, כמו לשים קרם לחוט, או לא יודעת, הדברים הכי בסיסיים, לקום מהמיטה, ללכת לשתות מים, לקום מהמיטה, לעשות פיפי, לא הייתי מסוגלת לעשות דברים כאלה. גם שהייתי בדרך לרכבת, לסרט, הייתי ברכבת לירושלים, כל הדרך לא מסוגלת לזוז, רוצה לה כי מרגישה בחילה, מרגישה לא טוב. מהשנייה שראיתי את הסרט, כאילו המוח שלי עבר סוג של סוויץ' וראיתי בעיניים שלי עוד יותר ממה שראיתי עד עכשיו, עד כמה המצב לא טוב, ושזה הסרט שהמון אנשים לא מאמינים שהוא קיים, והמוח שלי עבר לסוג של סוויץ' של עיתונאות. עכשיו, אני לא יודעת כמה אתם מכירים אותי, כמה פה עוקבים אחריי מלפני כן, אבל אני, לפני שהייתי ברשתות החברתיות ולפני שהייתי יוצרת תוכן, עבדתי כעיתונאית. אני עדיין מתעסקת בעיתונאות, לא כרגע בזמן המלחמה, אבל בכללי אני עדיין מתעסקת בעיתונאות, ועבדתי בחדשות, עבדתי בתוכניות כמו הצינור, עבדתי גם בערוץ 10, גם ברשת, גם בקשת, עבדתי בטלוויזיה, ועבדתי בדברים חדשותיים, וידעתי לעשות תחקירים, הייתי תחקירנית, הייתי עושה המון המון דברים שחלקם היו קשים, והייתי מתייחסת לזה כמו עבודה. הייתי עושה תחקיר עיתונאי, לא תחקיר רגשי. כמובן שהייתי מרגישה דברים כשהייתי עושה את זה, אבל הייתי מתייחסת לזה כמו עבודה. עכשיו צריך שישמעו על זה, עכשיו צריך לדבר על זה, אז אני מבררת את כל הפרטים, ואני מגיעה למיצוי העניין, ואני עוזרת לדבר הזה להופיע עכשיו בחדשות, אוקיי? אז בתור מי שעבדה כעיתונאית, המוח שלי עשה סוג של סוויץ' ואמרתי, אוקיי, עכשיו אני מתייחסת לכל הדבר הזה כעובדות. הרגשות שלי הם חשובים, אני צריכה לטפל בהם, אבל כרגע הרגשות שלי זה שאני מרגישה, שאני רוצה לדבר, שאני רוצה לצעוק, שאני רוצה שכל העולם ישמע את מה שיש לי להגיד, ואני רוצה גם לספר לכם במקום האישי שלי, שלא רק מה שאתם רואים בעמודים שלי זה הדברים שאני עושה. אני גם מנסה לעזור לכל מיני אנשים אחרים שעושים סרטוני הסברה בטקסטים, בתרגומים. אני גם עובדת עם קבוצה שעושה הסברה ברוסית, אז הם צריכים כל מיני תרגומים וחיבור לאנשים ומלא דברים שקשורים לרוסית. למה אני מספרת לכם את הדבר הזה ספציפית? כי באמת כרגע כל אחד יכול לעזור. אתם יודעים איזושהי שפה? אתם יכולים לעזור למישהו לתרגם סרטונים. אתם יש לכם יכולות עריכה, אתם יכולים לערוך סרטוני הסברה. אני גם בחלק מהימי המלחמה ערכתי לאנשים אחרים סרטוני הסברה, ערכתי לכל מיני גופים אחרים סרטוני הסברה. יש לכם דרך להגיע לאיפשהו, להתראיין, אליי פנו מכל מיני מקומות שאני אתראיין, ישר אמרתי כן. עשיתי ראיון בכנסת ברוסית על המצב, אמרו לי שאין להם הרבה דוברים ברוסית, אמרתי להם תקשיבו, אני יודעת רוסית, אני דוברת רוסית, אבל אני לא יודעת אם אני אוכל להחזיק ראיון ברוסית. אני יודעת רוסית, אבל אני לא משתמשת ביום יום במונחים כמו נהדר, חטוף, ממד. אני לא יודעת את המילים האלה ברוסית, ואני לא יודעת לדבר על מלחמה ברוסית. הדיבור שלי ברוסית, אני מדברת ביום יום בעברית, אני יודעת רוסית, אבל אני לא מדברת על דברים כאלה.
והם פשוט באו ואמרו לי, לא, אנחנו צריכים כל אחד שיכול לדבר, שהוא דבר רוסית, שיכול לדבר בצורה יפה, בבקשה. ואמרתי, בסדר, אני אעשה את זה, למרות שאני מפחדת, למרות שאני מרגישה לא בנוח. אז אם יש לכם איזושהי דרך לעזור, איזושהי יכולת שיכולה לעזור למערך ההסברה הנוכחי, גם אם זה לצאת מאזור הנוחות, תנסו לעזור, תנסו לעשות. אנחנו כולנו צריכים עכשיו כל אחד, בכל שפה, בכל עזרה שקיימת, והכי הכי חשוב, באמת, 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 זה המסר הכי חשוב, זה לא קשור לסרט הזוועות, זה קשור לכל הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, זה שפליז, פליז, פליז, תאהבו, תחייכו, תשמחו, כאילו יש לי דמעות שאני אומרת לכם את זה, אבל פליז, תנסו להיות טובים לסביבה שלכם כמה שאפשר. המצב הזה לימד אותנו שאנחנו חייבים להיות ביחד, אנחנו חייבים להיות מאוחדים, אנחנו עם ישראל, אנחנו יהודים, אנחנו אחד בשביל השני, גם לא היהודים, גם אנשים מדהימים כמו יוסף חדד, אבל עם ישראל וכל מי שעכשיו רוצה לתמוך, אנחנו צריכים להיות ביחד, לא ימין, לא שמאל, ככה, אוקיי? ככה, בשבילנו, בשביל החטופים, בשביל החיילים, המדהימים, המדהימים והמרגשים שלנו, אנחנו צריכים להיות ביחד, ומאוחדים, והמשפט, הקלישאה הזאת, ביחד ננצח, זה לא קלישאה, באמת שביחד ננצח. אני אסיים את הסרטון הזה בזה שתודה שצפיתם, אני לא יודעת אם מישהו באמת צפה עד הסוף, זה היה מאוד מאוד ארוך וגם מניחה שחפרתי. אם יש לכם שאלות נוספות, או תרצו שאני אעשה סרטון נוסף שאני מדברת על משהו ספציפי, אתם מוזמנים להגיב לי בתגובות את השאלות שלכם, או את הדברים שאתם רוצים שאני אדבר עליהם, אני רואה את כל התגובות. תודה שצפיתם. אני אוהבת אתכם, ובוא נגיד לסיום את הקלישאה המתבקשת, שהיא ממש ממש לא קלישאה, כמו שאמרתי, ביחד ננצח, ובאמת שביחד ננצח. אני אוהבת אתכם ברמות, ברמות, ברמות. ותראו איזה יפה הלק שלי. ביחד איתם ננצח, ביחד עם החיילים.